עיריית תל אביב החליטה לסייע לעסקים קטנים שנפגעו מעבודות הרכבת הקלה. לשם כך תקצה העירייה 5 מיליון שקלים להקמת קרן פיצוי, וראש העיר רון חולדאי מבקש מראש הממשלה כעת לעזור בהגדלת התקציב. קודם אנחנו בנושא השבת, העסקים שפתוחים בשבת. סגן ראש עיריית תל אביב, אסף זמיר, והפעיל החרדי, איך נקרא לך? המשפטן החרדי, דוב אלברטל. אז בעצם המאמץ לסגור את בתי העסק בשבת, גם בתל אביב, מקבל אתמול משנה תוקף בהצעת חוק. שאומרת שאדם יוכל לתבוע את משנהו אם הוא פותח עסק בשבת. באמת זה עובר כבר למישור הזה. כלומר, בעל עסק, צריך להסביר את זה, בעל עסק, למשל מכולת קטנה, שעובדת כל שבוע וסוגרת בשבת, יוכל לתבוע רשת גדולה, כמו AMPM, שנשארת פתוחה בשבת, על זה שהיא פוגעת לו בעבודה. הוא משלש גם את הכנס, הוא משלש את הכנס, החוק הזה, ממשהו היום, על פתיחה בשבת, והוא בעצם עושה דבר שהוא יותר דרמטי מבחינתנו, והוא מפקיע סמכות של רשות מקומית לידי הממשלה. לידי הממשלה, שזה בעיניי, כשאנחנו מדברים בטווח החוק ובטווח, אתה יודע, שלא מדברים על הסתה או גזענות או whatever, לקחת את הסמכויות האלה אחת-אחת, זה דבר שהוא פחות מומלץ בינינו, או פחות משמח, כי הוא מקשה לנו את היכולת לעצב את אופי החיים בעיר שלנו על ידי התושבים. כי בעצם באה ממשלת ישראל, שבה כידוע יש קואליציה עם המפלגות החרדיות, ואומרות לנו חשוב לסגור עסקים בשבת. אני חושב שאומרת לנו חשוב להכתיב סדר יום במדינת ישראל שיהיה אחיד בצורה מסוימת, אבל מדינת ישראל לא אחידה, ובשביל זה יש מועצות עיר, בשביל זה אנשים הולכים לבחור נציגות למועצת עיר. העברנו חוק של פתיחת עסקים בשבת שעבר ב-90% בערך במועצת העיר, אם לא 100, אני לא זוכר בדיוק את המספר, אבל ברוב מוחץ שמשקף את תפיסת העולם של תושבי תל אביב יפו, ואז באה המדינה ואמרה, עכשיו אנחנו נתערב. אבל כי אתם כעיריית תל אביב עוד נותרו בידיכם כאשר ממשלת ישראל פועלת לסגור את העסקים בחוק, ואם ממשלת ישראל פועלת, היא תעשה את זה. מה שממשלת ישראל בסוף תחליט לעשות ותלך איתו עד הסוף, כך יקרה. לפני שבועיים חולל ראש עיריית תל אביב רון חולדאי סערה כשאמר כאן בסדרה מדינת תל אביב כי אופרה לא יכולה להתקיים במצפה רמון ותיאטרון לא יכול להתקיים בדימונה. אתמול ערך חולדאי ביפו הצגה מדימונה, הוא כבר נשמע אחרת לגמרי. הכתבה של אלמוג בוקר. מכירה משום שתי רגליים שמאליות? מלא. נו מלא. תיאטרון הניס שביפו אמש. השחקנים שהמתינו מאחורי הקלעים עשו את כל הדרך מדימונה ועלה לבמה. היה כבר מי שגנב להם את ההצגה. לפני שבועיים קיבלתי שיעור קצר בטלוויזיה. או ליתר דיוק איך עושים טלוויזיה. כי כתב אחד, לא נגיד את שמו מערוץ טלוויזיה, לא משנה איזה, החליט לצאת ולבדוק האם תל אביב יפו היא בועה. הוא שוחח איתי, הוא שוחח עם ההוא, הוא שוחח עם ההם, וקבע תל אביב יפו מנותקת מהדרום. ההצגה קופסאות הבטון שזכתה לביקורות חיוביות תוכננה להגיע לעיר כבר לפני כמה חודשים, אבל הנוכחות המשותפת אמש של חולדאי וראש עיריית דימונה בני ביטון הייתה תגובה לדברים מעוררי המחלוקת שאמר חולדאי לפני כשבועיים בסדרת הכתבות ששודרה בחדשות 10, מדינת תל אביב. לא יהיה לנו נגב חזק, ואם לא יהיה לנו גליל חזק, לא תהיה תל אביב יפו חזקה וההפך. טוב, משהו הרבה יותר קרוב אלינו. היום נחנך בתל אביב לוח זיכרון לזכרו של פולי מהגשש, ישראל פולי יעקב, בבית שבו הוא גר ברחוב בית חורון בתל אביב. לא זוכר בדיוק איפה זה, אבל איפשהו יש רחוב כזה, ושם פולי היה גר, ובאמת אירוע שהוא מוצדק ואפילו מרגש, ואנחנו רואים שהרבה אנשים גם באו לציין אותו. בין היתר זה אירוע של עיריית תל אביב, וחלק מגם תוכנית חדשה, משפחת פולי יעקב, שעולה בהוט, אז יעל, הבת של פולי, גם דיברה באירוע הזה. אני מרוגשת בטירוף. זה מלחיץ וזה מרגש. ונראה לי שמחר נבוא ונראה את השלט הזה, אז זה יהיה אפילו יותר מרגש. אני יודעת לצחוק על החיים שלי, ויש לי משפחה מצחיקה, ויש סיפור לספר, אז כבר עשיתי סדרה כזאת פעם. זה פשוט יותר הארדקור. דרך מקסימה להנציח